בוקר טוב, אנחנו רואים פה את מוסה ואלי ואלירן. זה אחד מתוק שנורא רוצה ללכת לאכול כבר ארוחת בוקר, מחכה ליד השער. בהמשך רחוק יותר זה האוכל שלהם, החציר הטרי מהבוקר, והצוות שם עובר בין החמורים ומחפש אם יש חמורים שצריכים איזושהי התייחסות מיוחדת, איזשהו טיפול מיוחד, או איזו ביקורת או השגחה, ביחד עם הווטרינר כמובן. זה משהו שקורה פה פעם בשבוע לפחות, אם לא יותר. זהו, זה יום בהיר, יש קצת עננים עכשיו, אבל בהמשך זה בטח יתבהר עוד יותר. כרגע זה משהו כמו 30-32 מעלות. החמורים מאוד אוהבים את החום, יותר מאשר את הגשם, זה בטוח.